רגע. אצל קרלי גם יש? כזה אתה רואה? או שמאל או מדיום, אבל בטוח זה 31 עד 34. אז זה מדיום. לא, את תמדדי. ככה. מיקה, את רוצה בירה? ונשרה. את רוצה בירה? כן. חצילים. אתה נקראת לך. וואי, את יודעת מה יכול להיות מגניב דווקא? באמת, לצאת איתה. יש היא אמרה לך לאיזה הצגה הם הולכים? רגע, מי רוצה בירה? עושים בוטים. בירה. איגור, בירה? אתה בין השפטים. מה? אבסי יותר קלה. מה אתם אומרים על הרע? זה גם לבוא. איזה שעה קודם. אחי, איך
נכון, ככה עושים ילדות בוגרות. עושות ילדות בוגרות. ילדים. תשלחו נשיקה למצלמה. זה לא מצלמה, זה משקפיים. הוא נשים את זה בפעם. היי, מה זה? שקדי, זה המרשמלו החשוב, תסתכלי. קרמי, הנה את זה. וואו, אני רוצה לה. וואו, אני רוצה לה. זה כבר לא יעזור. זה לא מסכים. לא. זה קצת קצת. קצת קצת. לבקש משאלה. משאלה. אבל אין על המראה. איפה את זה שלך? לא משנה, שנה שאתם על השיער. לא משנה. חשבת על זה? עכשיו תסיפו. אבל אל תספרי. לא נספר על שום דבר. תסיפו. אחת. שתיים. ושלוש. אופה. יש פה. Hey!
שנה. גם וגם. זה מתכון שמי, מה? שם, שם.